ברכת האילנות. טעם הברכה. היוצא במי ניסן ורואה אילנות מאכל המוציאים את פרסיהם, מברך עליהם פעם אחת, כמו שנבהר, כדי להודות לשם יתברך על חידוש העצים היבשים שיפריחם. נוסח הברכה הוא כזה: ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שלא חיסר בעולמו כלום, וברא בו בריות טובות ואילנות טובות להנות בהם בני אדם. מנהג מרן הראשון לציון רבנו עובדיה יוסף זכר צדיק וקדוש לברכה היה להתחיל בפסוק ויהי נועם השם אלוקינו עלינו ומעשה ידיהם כוננה עלינו ומעשה ידיהם כוננהו. הברכה ואז יהי רצון וכולי שתעלנו בשמחה לארצנו וכולי, ללא לשם ייחוד וללא בקשה לעילוי נשמות. וזאת על פי מה שכתב מרן החידה בברכי יוסף אורח חיים סימן א' סעיף קטן ט', שבכל דור ודור תקנו החכמים סדר לימודים שונים וקביעות עיתים, וכוונתם הייתה לזכות את הרבים, את המון עם ישראל, כי על ידי סדר הלימודים הללו הם קוראים ומתעוררים ומתחזקים בלימוד התורה. אולם לא נאמרו כל השיעורים הללו לתלמידי חכמים אשר להם יד ושם טוב, חכמים וידועים לעסוק בגופי תורה ולעמוד על עיקר דיני התורה, להבין ולהורות. וכיוצא בזה כתב בכף החיים בסימן תו י"ז סעיף קטן י"ג לעניין סדר לימוד של ערב ראש חודש, שנראה שכל סדר, אבל מי שתורתו אומנותו ויש לו לב מבין בגמרא ובפוסקים, אין צריך לבטל כדי לומר סדר זה. כוונת הברכה. יכוון בברכה היטב כי יש בה תיקון ועילוי גדול לנשמות המגולגלות בעצי השדה ובעשבים, ויבקש עליהם רחמים, וישתדלו לברר ברכה זו בעשרה, כדי שיאמרו קדיש לאחר מכן לעילוי נשמת הנפטרים. והברכה עצמה היא ברכה מאוד מיוחדת, שכתוב כך: ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שלא חיסר בעולמו כלום. מה הכוונה? שהכל שלם בעולם, ואדם שלא על אף אחד מגולגל בפירות האילן, ועל ידי כך הוא צריך להיות מתוקן, בורא עולם בא ומתקן אותו שהעץ יצמח מגרעין קטן, והוא יפרח והוא יביא את הפירות, והפירות יהיו ראויים לאכילה ויתבשלו, ושאדם יהודי יבוא ויקטוף אותם, יעשר אותם ויאכל מהם בברכה ראשונה או בברכה אחרונה, ובכך אותה נשמה שמגולגלת בפירות תהיה מתוקנת. ושימו לב להמשך נוסח: וברא בו בעולם בריות טובות. בריות טובות הכוונה היא בני אדם, ואילנות טובות. אילנות טובות שבהם מגולגלים אותם אנשים שהיו צריכים לכפרה על עוונותם. לענות בהם בני אדם, זאת אומרת שעל ידי הברכה אנחנו מתקנים בעצם את אותם מגולגלים שהתגלגלו באותם פירות שכעת אנו מברכים עליהם את ברכת האילנות. אנחנו אוכלים מאותו העץ את הפירות שאוסרו כדת וכדין, וכמובן ברכו עליהם את הברכה הרצויה. שני אילנות. לכתחילה יברך שהוא רואה שני אילנות. מכל מקום, אם אין לו אלא אילן אחד, רשאי לברך, כי הברכה היא על כללות הבריאה. ומה שאמרו בגמרא בעשרת ברכות דף מ"ג עמוד ב', היוצא בימי ניסן ורואה אילני דמלבלבי, כלומר אילנות מלבלבים, לשון רבים, לאו דווקא שצריך כמה אילנות, אלא די אפילו באילן אחד. וכמו שאמרו, הרואה חכמי ישראל מברך, הרואה מלכי ישראל מברך, הרואה ברקים מברך. וזה פשוט שאפילו ראה חכם אחד או מלך אחד או ברק אחד מברך. וכן מפורש ברבייה ובראה ועוד. ובשו"ת שאלות ותשובות רבבות אפרים העיד שראה להגאון רבי משה פיינשטיין שברך על אילן אחד, ושכן מנהג אשכנז, וכן נעשה מעשה הגרשז אויבך. וכן כתבו כמה אחרונים. ומכל מקום, כיוון שיש מצריכים שני אילנות, לכתחילה לברך על שניים. אילנות מאכל. צריך שיהיו אילנות מאכל ולא אילנות סרק. ואם טעה וברך על אילנות סרק, לא יברך שוב על אילנות מאכל. אילנות מורכבים או אורלה. לכתחילה לא יברך על אילנות מורכבים, הועיל ויעתרו אותם באיסור נגד רצון הבורא יתברך. אבל אילנות אורלה לכתחילה יכול לברך עליהם, שהרי לא ניטעו באיסור, אלא דרכם בכך שאסרתם התורה בהנאה בשלושת השנים הראשונות לנטיעה. ראיית הפרחים.
אין די לראות את האילנות לבד כדי לברך, אלא צריך לראות את הפרחים קודם שיברך, ואחר כך יברך. ובפרט יש לשים לב לזה כאשר יש קיבוץ גדול של אנשים שיראו כולם את הפרחים על האילן, ורק אחר כך יברכו את ברכת האילנות. ואם ברכו ולא ראו, לא יברכו שוב כשיראו. עיוור. העיוור לא יברך ברכת האילנות, כיוון שברכה זאת תלויה בראייה, והוא אינו רואה. אך טוב שישמע מאחר את הברכה, שיוציאו ידי חובה ויענה אמן על ברכתו של חברו. חוץ לעיר. טוב לברך על אילנות הנטועים מחוץ לעיר. ואומנם, אם יש חשש של ביטול תורה, לברך על אילנות הנמצאים בתוך העיר. וכתב הרמב"ם, פרק י' הלכות ברכות הלכה י"ג, הרוצה לשדות או לגינות ביומי ניסן וכו', משמע שמברך גם על גינות שבתוך העיר. וכן דייק בספר פרי האדמה, שאפילו היו הגינות תוך חצרו, וראה בהם אילנות פורחים, מברך. והגאון רבי חיים פלאג'י כתב שכן נוהגים רבני אלפין בפשיטות בעיר קושטא, שהם מברכים בעד החלון בהיותם בביתם ואינם זזים ממקומם ועומדים ומברכים. ואף על פי שהם גיבורי כוח, אינם יוצאים לשדה לברך. וכן מנהג עטרת ראשנו מורנו, הרב הים הגדול, לברך בחצרו שהיו לו שם אילנות. וכן דעת מעשה רוקח, מהר"ם אל שקר, פתח הדביר, רב פעלים ועוד. ובאמת שבכמה ראשונים לא כתוב בכלל לשון היוצא, אלא הרואה אילנות בגן שלהם מברך. זמן הברכה. לכתחילה יברך ברכת האילנות ביום ראש חודש עצמו, שזריזים מקדימים למצוות. ואם לא הספיק, רשאי לברך כל החודש. ואפילו בחודש אייר יכול לברך, כל שעדיין יש פרצים באילן, על אף שגדלו בו חלק מהפירות. שבת קודש. על פי ההלכה מותר לברך ברכת האילנות בשבת, ובפרט שחל ראש חודש בשבת. וכל שכן במקומות שרוב הציבור באים לבית הכנסת רק בשבת, ויש לברך שבוודאי מצווה רבה לברך בשבת לזכותם. והגאון האדרת, ראשי תיבות של הרב אברהם דוד רבינוביץ' תאומים, היה מהדר לברך דווקא בשבת, כדי להשלים 100 ברכות, וכן נהג הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך. וכתב מרן הראשון לציון זכר צדיק וקדוש לברכה, וכן הוריתי להלכה למעשה בשנת התשנ"ה, שחל ראש חודש ניסן בשבת, וברכנו ברכת האילנות ברוב עם כמנהגנו תמיד לברך ביום ראש חודש. מנהג טוב ראינו אצל רבה של העיר כרמיאל, הרב הגאון רבי אליהו מלכה שליטא, שהוא עצמו מברך ברכת האילנות בראש חודש. אבל מאחר ובראש מעייניו עומדת מעלת זיכוי הרבים, ויודע שישנם אנשים שבאים משבת לשבת לבית הכנסת, על כן הולך שוב בשבת עם כל המתפללים שברכו ברכת האילנות, כדי לזכותם. וכל המזכה את הרבים, זכות הרבים תלויה בו. ועל פי האריזל, על פי הקבלה, לא נוהגים לברך ברכת האילנות בשבת, אפילו אם יוצא ראש חודש בשבת. כיוון ויש בירור ניצוצות קדושה, יש בירור לנשמות הקדושות האלו שנמצאות שם באותם פירות של האילן. הנשמות הן מגולגלות שם. וכיוון בשבת יש עניין של בורר, לכן אין לברור את אותם נשמות על ידי הברכה בשבת, אלא יחכו ליום ראשון כדי לברך. נשים. גם הנשים צריכות לברך ברכת האילנות. ונכון אמת, שהנשים פטורות במצוות עשה שהזמן גרמה, שהזמן גורם, דהיינו כל מצווה שיש לה זמן קבוע, שהזמן גורם לה שהיא תגיע, אותה מצווה, האישה פטורה ממנה. כגון מצוות ציצית שזמנה קבוע ביום ולא בלילה, וכן תפילין שזמנן קבוע בחול ולא בשבת, וכן שופר, סוכה, לולה וכיוצא בהן. וכיוון שגם במצוות דברי חכמים קיים, אם כן, תהיינה הנשים פטורות מברכת האילנות, כיוון שזמנה קבוע בחודש ניסן. אולם השאלה אומנם במקום, אבל הנה התשובה לשאלה הזו. יש לדעת כי הנשים פטורות דווקא ממצוות שהציווי לעשותן לזמן מסוים בלבד, אבל מצוות שרק המציאות גורמת שלא לעשותן בכל זמן, כגון מצוות ביקורים, שמה שזמנה קבוע מחג השבועות ועד חנוכה,
הוא רק מחמת שאין 7 המינים מצויים על פני השדה בשאר השנה. אבל אילו היו מצויים, היה ראוי להביא ביקורים בכל השנה, בזה הנשים חייבות. וכן בברכת האילנות, שאין הציווי לחודש ניסן דווקא, אלא המציאות היא שהאילנות מלבלבים בחודש ניסן, אבל אילו היו מלבלבים בזמן אחר, באמת היו מברכים בזמן אחר. ובאמת שישנן מלבלבים בחודשים אחרים, ומברכים בחודשים ההם. לכך לא נחשבת ברכת האילנות ככל מצווה שזמנה קבוע.